מי בא לאבא? תשמעו, לא קל להיות מלאך המוות. בוא נגיד אנשים לא ממש מתים לראות אותך. עם כל הצניעות, עשיתי עבודה ממש לא רעה. אבל עכשיו מתחילה העבודה שלכם. לרוץ למשרד הבריאות, להזמין אמבולנס, לארגן מודעות, לדאוג ללוויה, להזמין אנשים וחברים, לארגן את השיבה, להזמין מצבה, לדאוג לגילוי מצבה, לארגן ערב לזכר, לדאוג להנצחה. וואו, כמה סידורים וארגונים. הרגתם אותי. טוב שיש דרך אחרת. אז למה לכם להתיש את עצמכם? תנו לי לעשות זאת בשבילכם. אני יפעת בורקין מדרך אחרת ואני ארוץ בשבילכם לכל אותם הסידורים הנדרשים כדי שתוכלו להיות עם יקירכם. ואלווה אתכם לכל אורך הדרך, בכל צורך ובכל בקשה. טוב חברים, יש לי קריאה חדשה. אני זז. בוא נקווה שלא ניפגש בקרוב. אבל אם בכל זאת, תזכרו שיש דרך אחרת.